הוא בסוף מגיע למצב שהוא רואה את הטוב ואת הרע בכל דבר, אז הוא חווה ורואה שהוא תמיד רוצה הכל. עכשיו, אם בן אדם מגיע לחוויה שהוא תמיד רוצה הכל, זה מוביל אותו למצב, א' כל שהוא אף פעם לא מרוצה, ב' כל שהוא תמיד מרוצה. וכאן יש גם את הג' כל. שאם אתה מגיע למצב שהכל כרצונך תמיד, והכל נגד רצונך תמיד, אז בעצם כשאתה שואל את עצמך מה אני רוצה, אז אתה גם יכול להגיד אני לא רוצה כלום. כי אחד קיזז את השני. כי אם אתה בו זמנית רוצה לנוע לימינה, ובו זמנית רוצה לנוע שמאלה באותו מידה, אתה בעצם רוצה להישאר במקום. אבל כדי להגיע למצב של מצב שאתה באמת רוצה שני רצונות מנוגדים באותו דבר, באותו עוצמה, כדי שזה יתאפס לך, אתה צריך באמת להיות מודע לכך שאתה רוצה את כל הרצונות כל הזמן. ולא רק זה, גם זה שאני רוצה, מה שמקיים אותו זה זה שהניגוד שלו. רגע, עכשיו תעצור. עכשיו אני בוא נחזור למה שאתה שאלת מהתחלה. אתה שאלת כשרוצים רצון אחד, מה קורה עם שאר הרצונות? אוקיי. אתה חושב את התשובה. התשובה היא, אז אני אסביר אותה. ברמת העיקרון, הבן אדם רוצה כל הזמן את כל הרצונות. אלא מה? שיש אין סוף זמן ואין סוף מקום, ובכל זמן, ויש גם אתה קיים אין סוף זמן ומקום לצורך העניין, ובכל זמן ומקום אתה רוצה רצון מסוים יותר משאר הרצונות. באופן יחסי. זה שאלה אחרת. קודם כל שאלת מה קורה איתם, למה זה קורה, זו שאלה נוספת. אז הם קיימים, רק אחד מהם אני רוצה קצת יותר. זאת אומרת שתוך כדי שאתה קם בבוקר, תוך כדי שמישהו רודף אחריך ואתה בורח שהוא לא יחסל אותך, תוך כדי זה אתה אומר על בית שאני אפול ושהוא יחסל אותי. כלומר, למה הוא לא תופס? למה הוא אומר? תמיד יש לך את שני הרצונות. אלא מה? שבזמן נתון אתה רוצה יותר רצון אחד מאשר רצון הנגדי. זה שאלה אחרת, אתה אומר. רגע, זה קודם כל תשובה לשאלה, מה קורה עם רצון, ועם שאר הרצונות שיש רצון. אבל כל הרצונות קיים כל הזמן. אוקיי, עכשיו זה מוביל אותי למשהו אחר שרציתי לשאול מכתחילה. איך זה יכול להיות? אני בטוח טועה, בטוח טועה. אני בטוח טועה, לא באמת, כי אני בדקתי, פעם אחת ישבתי ברצינות, בלי, לא רק לראות, וישבתי, כתבתי ולא עומד, ומתישהו באחד השלבים התחלתי להתבלבל, רגע, מה זה יש רוצה ומה זה אין רוצה, כי התחלתי להתבלבל בין ה... תראיתי שזה אותו פירוש. אתה רוצה לדבר על זה? כן. אז בוא תסביר מה התבוננת, ובוא ננסה להתבונן בזה ביחד. לקחתי יש, לדוגמה, רוצה לעשן, רוצה לשחק, רוצה משהו. רוצה לעשן. רוצה לעשן. דוגמה. רוצה לעשן. אוקיי. אז אמרתי, מה זה יש רוצה לעשן? זה יש רוצה לעשן פלוס שאר רצונות. פחות העיכוב שלו. נכון? נניח. רוצה לעשן, פירושו, אני רוצה לעשן, פלוס את שאר הרצונות שאני רוצה, פחות אני לא רוצה לעשן. נכון, פחות העיכוב שלו. באופן יחסי, כי אתה גם לא רוצה לעשן. אבל אתה יותר רוצה לעשן ולא רוצה לעשן. אבל כשאני מעשן, רוצה לעשן, בו זמנית אני גם לא רוצה לעשן. אבל פחות, הרבה פחות. אתה מדחיק את זה. מדחיק את זה. כמו נגיד לדוגמה, שיכול להיות שיש פה פיל, אבל אתה לא רואה אותו. עכשיו, זה לא אומר שהוא לא פה, אתה רק לא רואה אותו. כן, אבל כאילו אני... אתה מבין מה אני מתכוון? כן. זה, אתה אומר, פה יש קיר, פה אין פיל. כן. אבל זה שאתה לא רואה אותו, זה לא אומר שהוא לא... זה יכול להיות שהוא קיים, אתה רק מדחיק אותו. נכון. עכשיו הגעתי למצב שכאילו אני רוצה משהו, בזמן שאני רוצה משהו, אוטומטית אני רוצה את העיכוב שלו. מודע לזה? מה זה מודע לזה? אני ראיתי שזה... חווה את זה? לא בדיוק חווה, תן לי זה, לא בדיוק חווה את זה, אבל שעשיתי את זה על הכתב, הגעתי למצב שאמרתי אין מצב שזה ככה. שמה? שההשתלשלות של היש, השתלשלות של האין, זה אותו דבר. בסוף זה מתאים לזה. תסביר. עוד פעם, שאם אני רוצה להשם, אז אני רוצה להשם, פלוס שאר הרצונות, בעוצמה כזאת או זה. פלוס שאר הרצונות שאתה רוצה אותה, כי יש גם את הרצונות שאתה לא רוצה. כן, אבל אם בחרתי רצון אחד, אני רוצה להשם. כן. בחרתי אותו. אני רוצה להשם. באותו עצמה, אני גם בחרתי את ה... אני, את היש, אין רוצה להשם. עוד פעם? יש רוצה להשם, ויש אין רוצה להשם. בו זמנית. שזה לא רוצה לעשן. שזה לא רוצה לעשן. יש אני רוצה לעשן, יש אני לא רוצה לעשן. ויש את האין שלו. יש את ה... אין שלו. את ההפך של שניהם. מה זה ההפך של שניהם? מה זה האין שלו? יש רוצה לעשן, אין רוצה לעשן. עכשיו, מה זה יש אין רוצה לעשן? הוא רוצה... הפעם? יש אין רוצה לעשן. שיש מישהו שהוא לא רוצה לעשן. אוקיי, ומה זה אין יש רוצה לעשן? אין יש רוצה לעשן. זה אותו דבר. אותו דבר. להגיד, יש... אין רוצה לעשן, זה כמו להגיד אין יש רוצה לעשן. נכון, אוקיי. זה כמעט אותו דבר, נגיד שזה אותו דבר. אוקיי, אז איך להביא אותו מהתחלה? זה לא מחויב אותו דבר, דרך אגב. מה ההבדל?
מה, גם זה לא אותו דבר. שברגע שיש אגו לא, צד לא, אני אסביר לך את ההבדל. יש... אפשר לתצונות. לא, רגע, אני אחדד לכם סיפור נוסף. בוא נחדד סיפור. יאללה. יש שני מצבים. יש בן אדם שאני שואל אותו מה המצב שלך ביחס לאישון, אז הוא אומר, יש לי, אין לי רצון לאשן. יש בן אדם שלא, מה המצב שלך ביחס לאישון? הוא אומר, אין לי, יש לי רצון לאשן. עכשיו, לכאורה, שניהם לא רוצים לאשן, אבל מה ההבדל? יש הבדל. ולא משחקי מילים. יש בן אדם שאומר, אין לי רצון לאשן. אבל אם אני אשן, לא קרה כלום. יש בן אדם שאומר, אחרת, יש לי, אין לי רצון לאשן. זאת אומרת, אני רוצה לא לאשן. יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה לאשן. יש בן אדם שאומר, אני רוצה לא לאשן. שניהם לא יאשנו. אבל מה ההבדל? שהוא אומר, אתה רוצה לאשן? לא. כך, אתה מוכן לאשן? אולי. אוקיי. יש לנו משהו, אתה רוצה לאשן? לא, אני רוצה לא לאשן. לא, אבל אני אומר... רק תהיה מודע לזה, רק תהיה מודע לזה... לא, אבל גם שאתה אומר זה לא, לא מסכים לזה. לא, רק תהיה מודע לזה, שאם זה מתחיל בין אין לי רצון לאשן, ואין לי רצון לא לאשן. אם אני אשן, יאשן, לא יאשן, לא יאשן, לא קרה כלום. יש לנו משהו, לא, יש לי רצון לא לאשן. ועדיין אם אני מאשן. אז הוא יאשן. לא, בעצם שאומר, יש לי רצון לאשן, אם הוא ישן, הוא ירגיש רע. נו נכון, זה מה שקורה. רצון ללא. זה מה שקורה. רגע, רק תהיה מודע שזה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, אבל בכל זאת אתה אומר ש... אבל בעיה, אפשר להגיד שזה אותו דבר, אבל זה לא, כי שניהם בסוף לא קמים לקחת סיגריה. אבל השאלה אם ידחפו לך את הסיגריה לפה, אתה תוציא אותה, תירק אותה או לא? אם אתה אומר, אני רוצה לא לאשן, אתה תירק אותה. אם אתה אומר, אני לא רוצה לאשן, אבל אם כן, אז לא קרה כלום. אוקיי, אז תלוי כמה אתה רוצה לא לאשן. ביש אין רוצה לאשן, אתה אמרת שאני לא אשן. ביש אין רוצה לאשן. אמרת שאני לא אשן. אז אתה מתנגד לאישון. אתה מתנגד לאישון. יש לי התנגדות לאשן. ובכל זאת לאשן. אבל זאת, אבל איך הגעת למסקנה שכשאתה מאשן, אתה גם רוצה לא לאשן. אז זהו, שביררתי מה זה רוצה לאשן בכלל. מה זה רוצה לאשן? רוצה לאשן זה רצון אחד פלוס שאר הרצונות, פלוס החוסר של ההיפוק שלו. נכון. ולא רוצה לאשן, זה גם רצון. פלוס שאר הדברים, והיפוך שלו שגם רוצה לאשן. אבל איך הגעת למסקנה שכשאתה רוצה לאשן, שאתה גם רוצה את ההפך? כי הבנתי שעל מה שמקיים אתה רוצה לאשן, אותו עצמה זה לא רוצה לאשן. נכון. אבל זה לא, זה לא הגיוני. כי לא הבנת עד הסוף. לא, זה לא הגיוני, אין הבדל. אתה לא הבנת מה הבנת אפילו, זה לא נכון. לא, לא, לא. אז מה? אין פה שום שאלה בכלל. מה שמקיים את הרצון, זה ההפך שלו. בדרך הגיוני? לא, רגע. כאילו, אתה מאוד רוצה כסף, כמה שאתה לא רוצה שלא יהיה לך כסף. אותו דבר. אתה מאוד רוצה להיות רעב, שבע, כמה שאתה לא רוצה להיות רעב. עוד פעם, עוד פעם. יש, אני רוצה להיות רעב. יש, אני רוצה להיות שבע. עכשיו, כמה שיש לך עוצמה של שנאה לאני רוצה להיות רעב. בוא נגיד את זה על המאשר. יש אני רוצה לאשן, יש אני רוצה לא לאשן. עכשיו, כמה שיש לך את העוצמה של השנאה כלפי אני רוצה לא לאשן, ככה יש לך עוצמה של אהבה כלפי אני רוצה לאשן. אז זה מקיים את זה? לא, זה מקיים את זה. לא, אבל תפסת פה מילה. תפסת פה מילה. מה? השנאה שלך כלפי ההפך מקיימת את הרצון. לא הרצון הנגדי מקיים את הרצון הנגדי שלו. אוקיי. ככה, תרקש. עוצמה. רגע, תעצור, תנשום עמוק. קודם כל בוא נסכים שכשבן אדם אומר אני מאוד רוצה לאשן, וזה אומר שהוא בעצם מאוד מתנגד לאני לא רוצה לאשן. כמה שאתה אוהב את הסיגריה זה ההפך של כמה שאתה שונא את הסיגריה. אתה רוצה להגיד משהו? אתה יש לך, אתה מבין מה אנחנו מדברים? אתה מסכים, מתנגד, רוצה, לא רוצה, יש או אין? אתה לא מדבר אליי? אלך? לא לדבר אליך? לא, לא, אתה לא מדבר אליי, בקשר. אוקיי, מה אתה חושב על מה שאנחנו מדברים? עד כה? לדעתי אתם עושים דברים נפלאים. אוקיי. ככה אני חושב. אתם מצילים בני אדם, לדעתי. אוקיי. אז בוא נמשיך עכשיו, אוקיי? אז בוא נמשיך, תקשיב. הוא הגיע להבנה בתוכו, להבנה, הערה, תבונה, מה שזה לא יהיה, שבעצם הוא ראה שהקיום של רצון, כשהוא חקר קיום של רצון, בעצם קפץ לו הרצון הנגדי של אותו רצון. וזה הכניס אותו לשוק. הוא אומר, מה זאת אומרת? שאני רוצה, כאילו הוא ישב לנתח את הרצון,
פתאום הוא ראה את הרצון ההופכי בדף שמסביר את הרצון הקיים. איך יכול להיות? איך יכול להיות שאני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה? לא, אבל אתה פספסת משהו בניתוח. קודם כל, מה גילית מה פספסת? אתה גילית שמה שבונה את הרצון למשהו, חלק מהמשוואה שם יש את, את הרצון ההופכי שלו בדיוק. אני חושב שאתה מאוד אוהב מישהו, אתה גם מאוד שונא אותו. באותו משוואה, אבל מה שאתה... וזה איך יכול להיות, אני אוהב אותו, שונא אותו. מה שאתה גילית, אבל מה שאתה לא שמת לב שגילית, שכשאתה מאוד אוהב משהו, אז אם אני אכתוב לך, תפרט לי מה זה מאוד אוהב משהו, אז יהיה גם כתוב, אני מאוד שונא אותו. אבל לפני אני מאוד שונא אותו, יהיה כתוב עוד מילה. אני שונא את האני מאוד שונא אותו. עוד פעם. אם אתה לוקח, אני שונא משהו, ואיך אתה תסביר לי את זה, אתה בסוף בדף יצא לך, אני שונא את המשהו. אז אתה תגיד, רגע, איך התחלתי בה? אני אוהב אותו, הגעתי לה, אני שונא אותו. אבל אני אומר לך, שאם אתה תעמיק בדבר, אתה תראה שיש מילה, מילת שלילה לפני או אחרי ההפך שלו. נכון שההגדרה של אני אוהב X זה על ידי אני שונא X, אבל יש את השלילה לאני שונא X כדי להגדיר את האני אוהב X. זאת אומרת, באותו רגע. כן, באותו רגע. זאת אומרת, זה לא שבאמת הדבר, ההפך, זה לא שבאמת דבר מקבל את החיות שלו על ידי ההפך שלו, זה לא נכון. הדבר מקבל את החיות שלו על ידי הריחוק מההפך שלו. זה נכון שההפך שלו נמצא אצלך בתודעה. אבל יש לך כוח שמרחיק אותך מההפך שלו כדי להביא לך את הצד השני. ברגע שמחסיר אותו. אה? ברגע שמחסיר את ההיפוך שלו. אבל אז אין שאלה, כי זה כבר לא דבר מהיפוכו. לא, אבל רק שאין לי את החיסרון שלו, רק שאין לי את ההיפוך של הרוצה להשם, יש את הרוצה להשם. עוד פעם? נכון. אז? אז זה מקיים את זה. החוסר של זה מקיים את הלא חוסר של זה. עוד פעם, החוסר... החוסר של הלא רוצה להשם, מקיים את הרוצה להשם, והחוסר של הרוצה להשם מקיים את הלא רוצה להשם. אז מה מוזר שזה? אז זה הגיוני אבל. לא, זה מטורף. למה? זה תלוי בזה וזה תלוי בזה. לא, זה לא נכון. לא, רגע. תלוי, אבל לא נובע אחד מהשני. איך זה לא נובע אחד מהשני אם זה המשוואה? עוד פעם. יש, תלוי אחד בשני. בלי זה אין זה, בלי זה אין זה. נכון. אבל האם כשיש את זה יש את ההפך שלו? בו זמנית? לא. מה מוזר לך בבסיפור? מה מוזר לך בבסיפור? מוזר לי שאני מאשם בגלל שאני לא רוצה לאשם. אבל זה לא נכון. איך זה לא נכון? אם אני רוצה לאשם זה ימשר לרצונות פחות ההיפוך שלו רוצה לאשם. לא, אבל בוא נבדוק מה האמת. מה האמת? האמת היא... אם בכלל לא יודע שם... לא, האמת היא כזאת, שאתה תמיד רוצה להשם ותמיד לא רוצה להשם. רגע, בוא נסבול... לא, תקשיב פשוט. עובדתית, אתה תמיד רוצה להשם, תמיד רוצה לא להשם, ותמיד לא אכפת לכם את השם או לא. אוקיי. תמיד, בלי קשר לשום... זה תמיד ככה על כל דבר. אתה תמיד רוצה... אתה תמיד רוצה, תמיד יש לך את שלוש הפרספקטיבות. רוצה את הדבר, לא רוצה את הדבר, ולא אכפת לי. תמיד יש שלוש. אלא מה? שבכל רגע נתון אתה צריך להחליט איפה בשלושה אני נמצא עכשיו. אני נמצא ברוצה, נמצא בלא רוצה, או נמצא בלא אכפת לי. כן, אבל אם תחסר אחד מהם שהוא לא יהיה קיים למשל... אין אפשרות. אז אין אפשרות. נכון. זה רק אומר שאם אני רוצה להשם זה בגלל שאני לא רוצה להשם. לא, רגע, תעצור. קודם כל בוא נחדד. אתה צריך להסביר לו. תן לי להסביר עוד טיפה. אני אוסיף עוד משפט. בעיקרון... נגיד לדוגמה, אתה אומר אני קיים, אבל אני קיים בזכות מה שלא אני. כי אם לא יהיה לא אני, אז גם אין אני, לצורך העניין, דוגמה. סתם, זה אותו דבר, נגיד אתה אומר אני קיים. הם לא מעניינים אותי, בוא נשמיד אותם, כן? אבל אם הם לא יהיו קיימים גם אתה לא תהיה איתם. לא, אבל מה שקיים זה כולם מה שקיים חוץ ממני. בעיקרון, כל דבר קיים בזכות שקיים גם ההפך שלו. כי זה הנוצר, נתת לך, מה אתה רוצה להסביר? כמה אתה רוצה להשאיר? נגיד מלך הזמן. 60 וחצי, אז אתה 39 חוזר בי 100. אבל זה לא אמת. למה? בזמן שאני משהו אני רוצה 100% לשם. זה לא נכון. לא? אתה רוצה יותר לנשום. לא, בסיבה אחרת זה לא נכון. אם היית באמת, אם היית ב-100% רוצה לאשם, לא היית צריך לאשם. למה? כי לא היית יכול לדמיין שאתה לא מאשם. אתה כל כך רוצה להשם? 69% אז גם פה לא 100. לא 100, 99%. אז החצי אחוז הזה, זה הסירה שלך להשם.
באמת? לא, אתה טועה לגמרי. אני טועה? לגמרי. יש לי 99% שאני לא רוצה לשם. באותו מידה אני לא רוצה לשם. אה, יש לך, בתת מודע יש לך את ההפך. אחוז אחד אני לא רוצה לשם? לא, אבל אתה לא מדייק. לא, עוד פעם. עוד פעם. בתת מודע, התת מודע שלך יותר מוזר מה שנדמה לך. לי הוא לא מוזר, כי אני הבנתי שהוא ככה. אבל בעיקרון הוא מוזר, ברמה הזאת, אני תקשיב. אתה ב-100% רוצה לעשן, ב-100% רוצה לא לעשן, וב-100% לא אכפת לכם תעשן או לא, והכל בו זמנית בכל אדם. בתת מודע אתה ב-100% רוצה לעשן, ב-100% רוצה לא לעשן, ב-100% לא אכפת לך. נכון. עכשיו, אלא מה? שבמודע אין אפשרות שיהיה הפכים ב-100%, 100%, 100%, יכול להיות 3-100%. נכון. אפילו 2-100% לא יכול להיות, כל שכן יש 3 שנוגדים. אז לכן, במודע, אתה מתחיל לשחק עם האחוזים, אתה אומר, טוב, מהמאה אחוז האלה של הרוצה להשם, בוא ניקח 10, מהמאה אחוז. לא קשור למול תועלת, לא קשור, עוד פעם, עוד פעם. האמת היא, האמת היא, שבתת מודע שלך, אתה 100% חושב שאתה קיים, 100% חושב שאתה לא קיים, ו100% אין לך מושג מה זה קיים ולא קיים, בסדר? אתה 100% רוצה לחיות, 100% רוצה למות, ו100% זה 100%, לא 99.9, לא, לא, בוא נלך על 100%. 100% אתה רוצה משהו, 100% אתה רוצה את ההפך שלו, ו100% לא אכפת לך. עכשיו, במודע, בשכל, זה לא יכול להיות הגיוני. אין אפשרות ש100% אני ארצה את הדבר, 100% את ההפך שלו. ולכן מתחיל המשחק. מה המשחק אומר? יש לך 3-100%, 100% רוצה, 100% לא רוצה, 100% לא אכפת לי. עכשיו מתחילים, בוא ניקח מהלא אכפת לי 10%, מה100 נצמצם ל-10, מה100 של הלא רוצה ניקח 10, ומהרוצה להשן ניקח 80. אז אתה הולך לשן. אבל מה האמת האמיתית? שבתת מודע שלך בו זמנית, אתה רוצה גם את ה... אתה רוצה את הכל. עכשיו, מה האמת? שאין אפשרות שתהיה לך הרצון, בלי שיש לך את הרצון הנגדי, ואת הרצון של האין הבדל. למה? כי ככה עובד העולם בכלל. זה לא קשור אליך. זה באופן עקרוני, דבר לא יכול להיות קיים, בלי ההפך שלו והמקיף שלהם. אני הסברתי את זה כמה פעמים, לא יודע אם מישהו זוכר, הסברתי כמה פעמים, שאתה חושב על משהו, אתה תמיד חושב על 3, אתה חושב על הדבר, על ההפך שלו ועל המקיף שלהם. המקיף זה אין הבדל, המקיף זה אין הבדל. כל פעם אתה אומר אני, אם אתה אומר אני, זה אני, לא אני, ומה שמחבר את שנינו. אם זה כאלה המקיף, אז יהיה עוד 2 ועוד 3. כל מחשבה כוללת בתוכה 3, את הדבר, את ההפך שלו ואת המקיף. זה אין אפשרות, בלי אחד מהם נפל המנה, אין אפשרות, אין אפשרות אחרת, אין אפשרות שיהיה משחק בלי זה. לכן, איזה מה שאתה רוצה? זה אומר שבתת מודע שלך יש לא רוצה, ויש לה לא אכפת לי בין הרוצה ללא רוצה. אוקיי, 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 אם כבר המשכנו, אז למה יש... רגע, אבל אין פה סתירה עדיין. מרמת התת מודע יש סתירה. איך אני יכול לרצות משהו אם אני באופן, אם אני רוצה באופן שווה הכל? לא רק רוצה שווה הכל, אם לא היה לי את ההיפוך שלו, לא הייתי רוצה אותו גם. אם לא היה לי את ההיפוך שלא רוצה להשם, לא הייתי מהשם. אם לא היה בתוכך, בתוכך, בתוך התודעה, את המקום של אני לא רוצה להשם, לא היה יכול להיות המקום שאני רוצה להשם. אם לא היה את המקום שלא אכפת לי, לא היה לא את זה ולא את זה. חייבים את שלושתם תמיד. זה מה שאני אומר. אבל זאת האמת. כן, אז היגיון לא פרס. בגדול. זה דבר לא הגיוני. אתה אומר לא הגיוני, לא הגיוני שאם לא יהיה קיים בתוכי אני לא רוצה להשם, גם לא יהיה קיים בתוכי אני רוצה להשם. לא, ההפך. לא הגיוני שקיים בי רוצה להשם, בגלל אני לא רוצה להשם. לא בגלל. נגיד בגלל מה הוא הגיע, הוא אומר, רגע, אז מה הבנו? שאם לא יהיה בטוחי לא רוצה לעשן, גם לא יכול להיות בטוחי רוצה לעשן, אז אפשר לעשות בזכות. אז אני צריך להפסיק לרצות לא לעשן? לא, רגע, אבל זה יותר מוזר מזה. זה עוד יותר מוזר מזה, כי אתה עוד לא מבין כמה זה מוזר. בעיקרון, אם אתה תבין את עצמך יותר, אתה תראה שבתוכך יש 100% לא רוצה לעשן, ו100% רוצה לעשן, ו100% לא אכפת לי. וזה כבר לא הגיוני. איך יכול להיות שאני רוצה 3 רצונות? תראה, מי אמר שזה ככה? אני? תבדוק. לא, אבל איך בודקים את זה? איך בודקים? לוקחים רצון, למה אני רוצה אותו? פנימה, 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 מה זה אומר לרצות אותו? אתה בסוף תראה שיש לך תמיד 3.
אתה רוצה לדעת, אתה רוצה לדעת למה אתה תמיד רוצה הכל בו זמנית? כי לרצות, כי ממה עשוי רצון? דוגמה, זאת אומרת, יש לי רצון להשם. ממה איזה חומר עשוי הרצון להשם? זה לא נכון. אני יודע שזה נשאר מגניב, אבל זה לא נכון. תקשיב. עוד פעם, אני רוצה להשם. אוקיי? ממה עשוי הרצון להשם? ממשהו. ממה עשוי לא רוצה להשם? גם ממשהו. ממה עשוי לא אכפת לי אם אני מאשר או לא? גם ממשהו. עכשיו, יש משהו אחד, אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה שיהיה לי רע, ולא אכפת לי אם טוב או רע. זה על הכל יושב. אתה רוצה שיהיה לך טוב ב-100%, אתה רוצה שיהיה לך רע ב-100%, ואתה רוצה, ולא אכפת לכם לך טוב או רע ב-100%. שלושתם גם מתקיימים. אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש רע, אני לא אכפת לי אם טוב או רע. יש לנו רצון לא מודע להרגיש רע? מודע אפילו. חלק יודעים את זה. תראה, אם היית רוצה רק להרגיש טוב, היית פשוט מוותר על הרוצה להרגיש טוב, היית מרגיש טוב. רוצה להרגיש טוב, עושה בסדר. טוב, אני מסביר לך פשוט. כל רצון, כל ישות, בעיקרון, כל ישות, המהות שלה היא החיבור של הישות עם ההפך שלה. כל ישות... אבל מי אמר שזה מודע לא הבנתי? כי אתה לא יודע את זה. אם אתה תהיה מודע לזה, אתה תראה שזה מודע כבר. אבל אולי גם את המודע זה לא קיים. אז אני מסביר לך, מי אמר שזה קיים? אני מוכיח לך שזה קיים. רצון, ממה הוא עשוי? ממשהו. יש אני רוצה לעשן, יש אני לא רוצה לעשן. שניהם רצון. עכשיו, אני רוצה לעשן ואני לא רוצה לעשן. ההפכים האלה הם עשויים מרצון, ששם אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אני טיוני לך? יש חומר, מהות, שממן עשוי הרצון. זה לא יגיד. זה דברים שהם פנימה פנימה, בתוכך עמוק עמוק. כאילו אתה רואה במו עיניך איך נוצרים הרצונות. אז למה אתה שלא מטוטים על כך? תן לי רגע לדבר איתו. בסוף אתה במו עיניך רואה שיש דבר אחד שהוא מתוכו נובעים ההפכים שבתוכך. רוצה להשן, לא רוצה להשן. כי הרוצה להשן, המהות שלו עשויה מרוצה להשן פלוס לא רוצה להשן פלוס לא אכפת לי אם אני מהשן או לא. יש כאילו חומר אחד שהוא רוצה לעשן פלוס לא רוצה לעשן פלוס אין הבדל שלושתם ביחד מזה מתפצל רוצה, לא רוצה ואין הבדל זה מתפצל כמעט חלה שאין הבדל ולא רוצה שאלה כמה אתה מבין את הנושאים האלה בכלל אז אני אומר לך שחקרתי פעם ראשונה לעומק ברצינות וגילית שהם פוגשים אחד לא השני לא גיליתי ואז התבלבלתי ואז לא קיבלתי את זה שאין הבדל מה זאת אומרת אין הבדל? אם אתה תגיע, אוקיי, לאיפה כל הסיפור הזה מוביל? לאיפה כל זה מוביל? לאיפה כל הביזנס הזה מוביל? שעבדו על הנימה שלך. זה מוביל, מי עבד עליך? אני. על מה עבדו עליי? אוקיי, אני מסביר פשוט, אני מסביר פשוט. כל הסיפור הזה מוביל לעניין של מודעות, שאתה מודע לרצונות, ואז זה נותן לך א' כל, שאתה מגיע למצב הכי גרוע שעליך בחיים. כי אתה מגלה שאתה תמיד לא רוצה, אתה גם לא רוצה את מה שקורה. כי אם אתה מודע לזה שאתה תמיד רוצה את ההפך, אז אתה אומר, וואלה, הלך עליך, כלומר אני לא יכול ליהנות, כי אני תמיד רוצה גם את ההפך. אני נגד רצוני. מצד שני, גם קרה לך הדבר הכי טוב בחיים. למה הכי טוב בחיים? כי גילית, לא משנה מה, שאני רוצה את זה. מצד שלישי, שזה הדבר שקורה רק אז, שאתה גם יכול לרצות כלום. זה קורה רק אז. הרוצה כלום הזה, הוא מגיע רק מהכיזוס של שניהם. עוד פעם, יש בן אדם שאומר, רע לי, קיים לי את מה שאני רוצה. יש בן אדם שאומר, טוב לי, כיף לי את מה שאני רוצה. אבל אין בן אדם שיכול לשאול את עצמו מה אני רוצה, והתשובה תהיה כלום. כדי שתגיע למצב שכשאתה שואל את עצמך מה אני רוצה, שאתה מסוגל להביא מתוכך את הלא רוצה כלום, או אין לי שום רצון, שום רצון, שום רוצה. מה את רוצה? כלום. כן, אתה רוצה משהו? כלום. אתה יכול להגיע למצב של פיל רוצה משהו? רגע, איך אתה יכול להביא את עצמך למצב תודעתי שאתה לא רוצה כלום אם אתה תהיה מודע לכך שאתה רוצה את הדבר ב-100% ואת ההפך שלו ב-100% זה נקרא לא רוצה כלום כי אם אתה אומר אני רוצה את הדבר 50 ואת ההפך שלו 50 אז אני שואל רוצה 50 רוצה 50 אבל אם לא אני רוצה את זה 100% ואת זה 100% זה כבר כלום תתרכז טוב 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 אם בן אדם אומר אני רוצה משהו 70% בטלפך שלו 30%, זה לא נקרא לא רוצה כלום, זה נקרא רוצה את שניהם. אבל אם בן אדם מגיע להבנה מוחלטת, טוטלית ברורה, שהוא ב-100% רוצה את הדבר, והוא ב-100% רוצה את ההפך שלו. אז הוא בעצם ב-100% הבין שהוא לא רוצה כלום.
או שיכול להיות שאתה מבטא... אתה אם הבנת מה אני אמרתי? הבנתי, הבנתי. מה אתה הבנת? לא, אתה... מה אתה הבנת? אם ה-50-50 או 100-100, זה שונה לגמרי. הבנתי שברגע שאני בודק את הרצון שלי, ואני מגלה, במידה ואני מגלה שהרצון שלי למשהו הוא לרצות אותו ב-100%, ובו זמנית אני רואה שאני גם לא רוצה אותו ב-100%, אז אחד מתקזז עם השני, ואז אני לא רוצה כלום. אבל אם אתה תגלה שאתה רוצה גם וגם, זה עדיין לא הביא אותך לכלום. רוב האנשים אומרים, אני רוצה ככה ורוצה את ההפך. חלק מהאנשים מבינים שהוא רוצה את הדבר ואת ההפך. אבל הם לא באמת רוצים ב-100%, לא את זה ולא את זה. אבל אם אתה בטוחה ב-100% אני רוצה את זה, וב-100% אני רוצה את ההפך, זה בעצם לא, שאני לא רוצה כלום. עכשיו, אבל אז את אומרת, לא, אז אני רוצה לרצות משהו. רוצה לדעת מה אני רוצה. כן, כי עוד לבן זה על כל הרצונות. אם אתה בטוחה ב-100%, אני רוצה לרצות משהו ואני רוצה לא לרצות משהו. אני רוצה ככה ואני רוצה ככה. אני רוצה לדעת מה אני רוצה ואני רוצה לא לדעת מה אני רוצה. אני רוצה להשתעמם ורוצה להיות בשביל עניין. ב-100% טוטלית כל ההפכים, אז מה אתה רוצה? כלום. זהו. שפיות. זה יהיה הרגע הכי שפוי בחיים שלך, שפעם אחת תעמדי מול המציאות ותגידי היא טובה איך שהיא. כי אם את לא רוצה כלום, אז את פעם אחת יכולה להיות מרוצה. תראי, בעיקרון יש מציאות. אני מבינה מה אתה אומר. רגע, יש מציאות קיימת, נכון? יש מציאות. יש מציאות. עכשיו, תמיד יש לך, אני חייבת לשנות אותה במשהו. אוקיי, יש מצב, מה את רוצה? כלום. זאת אומרת שאת ב-100%, אין לך שום שיפוטיות, שום דעה, שום כלום על המציאות. גם לא יכול. אנחנו מגיעים ל-100% ו-100%. אז קודם כל מתחילים מהבסיס. מה אתה רוצה? משהו. למה אתה רוצה את זה? למה אתה לא רוצה את ההפך? מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה רע? וככה מתחילים להוציא החוצה את כל הסיפורים שהולכים בתת מודע, עד שאני מספר לך שבסופו של תהליך אתה תראה שאתה רוצה את הכל בו זמנית, אתה גם לא רוצה כלום, ואז סיימת את המשחק, לצורך העניין. פשוט. תראי, אם לא הייתי עושה את זה, לא הייתי מספר לך על זה, כי איך אפשר לחשוב על כזה דבר בכלל? אני בסדר. לא, זה פשוט מטורף, כי יש רצונות שהם כל כך חזקים שאין לי בכלל יכולת לחפור בהם. אם לא, אם היית באמת רצון, עכשיו מה היא אומרת? אני אסביר את זה עוד פעם כי לא מבינים, מבינים חלקית. נגיד היא אומרת, לא, אבל יש רצונות שאני בטוחה שאני רוצה אותם. אם היית בטוחה שאת רוצה אותם, לא היית רוצה אותם. אני לא בטוחה שאני רוצה אותם. לא, אם היה לך רצון שהיית רוצה אותו בלב שלם, לא היית יכולה לדמיין שאין לך אותו, ואז כבר לא היית רוצה, צריכה אותו, לרצות אותו יותר. אם לדוגמה נגיד היית אומרת, אני לא מוכנה למות בשום פנים באופן, היית חיה לנצח. כי לא היית יכולה לדמיין את עצמך מתה לצורך, זה לא היה במציאות שלך אפשרות שתהי קיימת ומתים בסוף. יש בתוכך את כל הרצונות. זה רק ידיעה? אה? זה סוג של ידיעה? יש לך שבוע לבית החום. אני יכול לספר לך משהו קטן מאוד קשור לזה? אם אתה רוצה משהו ב-100%, יש לך אותו במקום, ואז כבר אתה לא, ואז מתבטל לך הרצון אליו. משהו קטן, אני חושב שזה, אתה תאהב לשמוע אותו. דודה שלי, סיפור אמיתי טוטלי. דודה שלי, לא זאתי שמתה מסרטן, השנייה שחלתה מסרטן. נו. עכשיו, פחדו להגיד לה שהיא חולה בסרטן כי היא מבוגרת. פחדו שהיא תמות בלי קשר לסרטן. לא, עזוב. כן, אז אמרו לה, אמרו לה שיש לה איזה אולקוס. אמרו לה אולקוס, שבוע שבועיים בית חולים ותגמרי עם זה. שבוע שבועיים הייתה בית חולים וגמרה עם זה. גמרה כזה. ולא לסרטן. מה זה אומר? מה זה? אז מחוסר הידיעה שהיא פשוט ידעה ב-100% שאין לה סרטן? לא, זה אומר שצריך לבדוק מה היה. היא לא ידעה ב-100%, אין 100%. מה אתה רצית להגיד? זה לא תמיד ידעה ב-100%. יש לך משהו אחר. היא אמרה לך את התשובה יותר הגיונית. כנראה הייתה הבחנה שגויה מלכתחילה. לא, לא, לא. המשפחה, את אומרת לי מה... המשפחה החליטה להגיד... איך לא רופא תשאל איך זה קרה? אין דבר כזה, תשאלת מה קרה? אתה מדברת איתו על דבר ויבוכו שיש להן הבדל בין יש לנו, ואת אומר לי, זה הרבה יותר רגעני מזה. לא. כי בסוף, יש חוקים. בסוף זה עובד או זה או זה. אין גם וגם. לא, זה לא... בסוף העולם שלנו פועל על תשתית מאוד ברורה, שלא הדבר לא יבוכו. אוקיי, מה אתה רצית להגיד? הוא אומר שעצם קיומו של ההפך מחייב אותי לרצות באיזשהו מקום את ההפך.
תראה, אני לפני שנענה לך, נבין מה שאלת, נוסיף במשפט. איך זה נגיד, כמו שאנחנו מדברים, יכול גם להתבטא בעיסוקים שלך. לפעמים אתה רוצה להצליח, אתה אומר, למה אני מבין שאני, כדי להצליח, צריך לעשות משהו, ואני לא מוצא את המוטיבציה לעשות אותו. כי יש בתוכך גם רצון מובנה להיכשל. יש כאילו, כל הרצונות נמצאים בתוכך, יש את הרצון להיכשל, הרצון להצליח, הרצון לאהוב את עצמך. כי יש לך כסף, אבל בו זמנית גם יש לך את הרצון לאהוב את עצמך בלי שיהיה לך כסף. אז אם אתה קם הבוקר ויש לך שני רצונות, אחד, אני רוצה, אחד, לא אכפת אם יש לי כסף או אין לי, שתיים, אני רוצה שיהיה לי כסף ואז אני אוהב את עצמי, ושלוש, אני בכלל רוצה לאהוב את עצמי כשלא יהיה לי כסף. אז, ומתוך זה אתה אמור לפעול בסוף להחליט כמה אתה מתאמץ לעבוד. מה, אתה, זה מתבטא בכל תחום. אתה רוצה, אכפת לך מה הם חושבים, לא אכפת לך מה הם חושבים, וגם אתה מעדיף שיחשבו לך דברים רעים. יש תמיד את הכל. כאילו, כשאתה מכניף למישהו אפילו, תוך כדי, אתה אומר, הלוואי שהוא ישנא אותי. יש לזה היגיון. אוקיי, רגע, אתה תסביר את השאלה עכשיו מה שאלת. האם עצם קיומו של ההפך מחייב אותי גם לרצות באיזשהו מקום את ההפך? כן. כן. כן, אבל זה לא עצם קיומו, אני מסביר לך בעיקרון, אתה צריך להבין יותר מזה, ברמה הלוגית, דבר עשוי תמיד גם מההפך שלו. כל דבר עשוי מחומר בסיסי ראשוני, בבסיסי ראשוני יש את הכל. זאת אומרת שכל דבר עשוי גם מההפך שלו, כל דבר עשוי גם מההפך שלו כעיקרון אקסיומה. אני רוצה... עשוי מ-אני גם לא רוצה. יש, אני רוצה. יש, אני לא רוצה. יש, אני לא אכפת לי. שלושתם עשויים ממשהו אחד שאין בו הבדל בין שלושתם. שיש בו את הפוטנציאל של שלושתם. זאת אומרת שה-אני רוצה, הוא עשוי מפוטנציאל של אני לא רוצה. אלא מה שכרגע יתממש, ה-אני רוצה. אבל בעיקרון, אגב, אני לא רוצה. אז אתה כבר אכפת לי, זה לא בעצם רוצה 50% ולא רוצה 50%. אז יש כמה סוגים שלא אכפת לי, יש אני רוצה גם וגם, ויש, אני באמת לא רוצה לא את זה ולא את זה, או באמת לא אכפת לי, יש גם בלא אכפת לי, יש דרגות. אכפת לך שלא אכפת לך, טוב כן לשמוע. אז התשובה היא כן למה שאלה ששאלתי? התשובה היא כן, אבל לא בגלל שזה קיים, אתה רוצה, לא בגלל שקיים ההפך, בגלל זה אתה רוצה אותו. אתה אי אפשר, אי אפשר לרצות, אין אפשרות שיהיה משהו קיים בלי שיהיה קיים ההפך שלו. וכל דבר עשוי במהות אחת שיש בה את הכל. יש עיקרון בסיסי, כל דבר במהות שלו הוא אחד עם כל השאר, וכל דבר הוא צמצום של סך כל הדברים. זה קודם כל עיקרון בסיסי. ולכן כל דבר הוא צמצום של סך כל הדברים. אני רוצה משהו, זה צמצום, זה ביטוי של אני רוצה ולא רוצה בו זמנית. ויש אני רוצה ולא רוצה בו זמנית, שמהם מצטמצם אחד מהם. עכשיו תאר לעצמך, נגיד בן אדם, הולך למדבר יומיים ונגמר לו המים, ואז הוא ממשיך ללכת עוד יומיים והוא כבר זהו, הוא צמא, והוא בשלב הזה שעוד רגע עומד למות מצמא. איפה בשלב הזה נמצא גם ההפך שלו, הוא רוצה למות מצמא? תשובה, לאורך כל הדרך היה שם את אני רוצה למות מצמא. תשובה, לא איפה, תמיד. ברמת העובדה, תמיד. הוא תמיד רוצה גם לשתות, כאילו, רוב הרצון שלו זה לשתות. הרצון הדומיננטי שלו ברמת המודעות שלו, השכלית. איך יכול להיות מצב שבו אותו בן אדם גם... לא ראית מקרים שאנשים נגיד נקלעו למצב של רעב, הציעו להם אוכל ואוכל לא היה טעים, או לא רצו לאכול, אז העדיפו למות ולא לאכול את האוכל? יש הרבה מקרים כאלה, בן אדם נגיד נקלע למקום, עם אנשים, הוא מת מרעב, יש כאלה שאכלו אחרים. אתה אומר לו, אז אני לא מוכן לאכול. כשאתה מת מרעב, אתה לא תמיד מת מרעב, כי באמת לא אמה לאכול, הרבה פעמים פשוט לא רצית לאכול, אמרת, אני מוכן למות ולא לאכול לבן אדם אחר, דוגמה, נניח. הרצון לחיות הוא לא רצון העליון. שאת הרבה רצונות. אני מסביר לך משהו עקרוני, הבן אדם תמיד רוצה גם למות, גם לצמא, תמיד. אלא מה, אלא מה, שאם הבן אדם באופן מודע... אבל לא בדיוק רוצה, זה מעדיף. תקשיב, אתה רוצה למות? לא. אתה רוצה למות מצמא? גם, נכון? אני מגלה לך משהו על עצמך.
אני יכול להגיד שזה תגלית מופרעת, הגיונית, לא הגיונית, נכונה, לא יכולה, אבל זה גם מה אני מגלה. אני מגלה לך שבתוכך יש כמה, אתה שתי ישויות. אתה שתי ישויות. ישות אחת הגיונית, ישות אחת לא הגיונית, ואני כרגע מדבר איתך, הישות ההגיונית, על הישות הלא הגיונית שבתוכך. אתה עשוי משתי חומרים. אחד שקוראים לו שכל, אחד שקוראים לו אין שכל. ושניכם באינטראקציה עושים את כל הפעולות. אם פעם תהית לעצמך למה אתה לא מצליח להגיע למסקנה ברורה, זה כי אתה עשוי גם אין שכל. אם אתה אומר למה אני לא מצליח, כי אתה גם אין שכל, או איך אני הצלחתי לחשוב על זה פתאום להביא רעיון חדש, למרות שלא ידעתי, כי אתה, יש לך גם את אין שכל. כאילו, היצירתיות היא לפעמים ביטוי של שיגון. לפעמים יצירתיות היא ביטוי של חוכמה, לפעמים יצירתיות זה ביטוי של שיגון. רק המשוגע, רק משוגע יכול לחשוב על כזה, על כזה רעיון יצירתי. מה אני בא להגיד? אני בא להגיד כזה, אבל בתוכך, יש שני רבדים, את הרובד של השכל ואין השכל. עכשיו, אתה באופן מודע, מודע רק לשכל, כי מה זה מודעות? מודעות זה שכל. אתה לא יכול להיות מודע לאין שכל, כי זה לא הגיוני, איך אפשר להיות מודע לזה בכלל? אני, בצורה הגיונית, מנסה להסביר לך על חלקים לא הגיונים שנמצאים בתוך התודעה שלך. ומה אני מסביר לך? שביום יום אתה לא רוצה למות, אתה רוצה לחיות. אבל בתוכך יש מקום פנימי, שהוא איתך לאורך כל הדרך, כל הזמן, כל מקום, שהוא לרגע אחד לא עזב אותך, שבו אתה גם רוצה לחיות, סליחה, גם רק רוצה לחיות, גם רק רוצה למות, גם לא אכפת לך אם אתה מתוחי, גם אתה לא מבין אפילו מה זה רוצה, וכולי וכולי וכולי. אלא מה, שאם היה רק אותו, אז לא היה את המודעות. כי אם היה רק את האין הבדל הזה, אם היה רק את הגם וגם, אז לא היה חיים. כי החיים, מה שאנחנו קוראים לזה חיים, כי גם האין שכל, גם הוא קיים. גם אם לא היה את השכל, עדיין האין שכל קיים. אלא מה, שבתפיסה שלנו בשכל, אנחנו קוראים חיים רק לדבר מוגדר. ולכן אני אומר שאם היה רק אין שכל, אם רק האין שכל שבתוכך היה מתבטא, אז לא יכולת להיות קם, לא יכולת לדעת לנוע קדימה אחורה. אבל ההסבר שנתת הוא לא הגיוני. הוא לא מדויק או לא הגיוני? הגיוני, אבל לא מדויק. איך אתה יודע אם מדויק או לא? אתה יכול להוכיח שהוא לא... רגע, בוא נחשוב ברמה הלוגית. אתה יכול להוכיח שהוא לא מדויק? אתה, כדי להגיד על משהו שהוא לא מדויק, אתה צריך לדעת מה המדויק. אוקיי. סטית קצת ואז... בעיניך, לך אני נותן את הקרדיט עדיין להגיד מה שאתה רוצה. בסדר, בסדר. אמרת שאותו בן אדם שמת מרעב, הוא לא בוא תאכל את החבר שלך, והוא אומר, לא, אני לא רוצה... אני לא אוכל את החלום. לא, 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 זה לא היה הוכחה, לא, זה לא היה הוכחה להוכיח שהוא רוצה למות. זה היה רק כדי להראות לך איפה יש מקרים שלפעמים הוא פתאום מגלה שהוא גם רוצה, שהוא לא ב-100% רוצה לחיות. אבל זאת לא הייתה הוכחה כדי להוכיח שהוא רוצה למות. זאת לא הייתה הוכחה. מה ההוכחה שהוא רוצה למות? הבנת התהליכים, זה לא קשור. גם אם הוא היה אוכל את החבר שלו כדי לחיות ובסוף מת, זה לא משנה, אני שאני אומר לך שהוא תמיד גם רוצה למות, זה בגלל שאני מבין את איך עובד הרצון, זה בכלל לא קשור למה הוא עשה בסוף. תבנת? אתה חשבת, הוא חשב, שאני אומר, אתה יודע איך אני אוכל לך שהוא גם רוצה למות? הנה, אמרו לו, בוא תאכל את החבר שלך, אמר לא רוצה. לא, זה לא הוכחה, זה היה סתם, כמו שנקרא, אסמכת בעלמא, להראות לך איפה לפעמים זה מתבטא. אבל זה לא מחויב. אז מה ההוכחה שלך? זה רק הבנת הזה? כן, רק הבנה. הבנה, אם אתה תחקור לעומק בתוכך את הרצונות מול עצמך, את החקירה הזאת, את ההתבוננות הזאת, אתה תגיע למסקנות הכי מדהימות ומטורפות שהבנת אי פעם על הרצון של עצמך. אתה כאילו חי חיים שלמים ויש לך מערכת תת-קרקעית של רצונות שהם מנוגדים ופה, ואחד רוצה את השני, אחד רוצה לרצות, אחד רוצה לא לרצות, וזה מפעיל אותך. אני חקרתי וזה מה שגיליתי, אני מספר לך גם את זה עליך. בסדר? רגע, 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 אז בוא נחדד. אז מה שאני אמרתי היה לא מדויק, או איך שהבנת אותי היה לא מדויק? איך ששידרת את זה. אז אני לא בסדר, אין בעיה, אני שידרתי את זה. אם אתה לא בסדר. אבל מה שמעניין שיש אחרים ש... אם אתה לא בסדר, גם אני לא בסדר. לא משנה. הכל טוב. הלאה. יש לנו גם רצון לשמת עצמי? כן. כן? יש הכל, תמיד, ב-100%. לא תגיד, טוב, אני רוצה לשנוא את עצמי ב-3%. לא, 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 לא 3%, אתה 100% רוצה לשנוא את עצמך. זה
זה במהות, באינסטנט? רק אתה לא מודע לזה, אם היית מודע לזה, החיינו הרבה יותר קלים. זהו. מה יותר קל? כסת תמיד יכול להתאים את עצמך למצב. דוגמה, את עומדת במצב, את אומרת, אוקיי, מה אני רוצה לשנות את המציאות? אם כן, בוא נמצא את החיסרון. אם לא, בוא נמצא את היתרון. אם את באמת היה לך את כל הקלפים, אם היית רואה, אם התת מודע שלך היה פרוס בפנייך, והיית רואה, וואלה, אני רוצה ולא רוצה והכל, אז את בכל רגע יכולה לבחור אם להרגיש טוב או רע. את יכולה להגיד, אוקיי, אז אני רוצה את זה, או אני לא רוצה את זה, יש לך את הבחירה, את יכולה לבחור אם להרגיש טוב או רע. אני מספר איזה מודע להרגיש את זה, ללא אלוהים. כן. אני מרגיש את זה, אלוהים הוא מורכב משלושתם, ובאיזשהו שלב הוא החליט לראות רק חלק אחד. החליט, הוחלט. הוחלט באיזושהי צורה. קרה מה שקרה. קרה מה שקרה. וניסיתי לחשוב מה קרה, אולי היה משעמם לו כאילו, כי לא היה כלום. אבל מה זה משעמם לו? אבל בו זמנית על המשעמם לו, יש מעניין לו. אפילו לא מעניין לו. יש את המשעמם, יש את המעניין לו, ויש את ההבדל. אוקיי, צריך להבין, אז מה קרה? אוקיי, עכשיו, לא צריך לשמור על החיבור, צריך לחבר. על ידי מודעות, אני אסביר לך, אני אסביר לך. אוקיי, איך גורמים לזה להתחבר? טוב, בפשיטות. את שואלת איך מציפים את זה החוצה? איך שומרים על החיבור? איך גורמים לתת מודע להיות מודע? כן. מאוד פשוט, על ידי מה שעושים פה ועכשיו. רגע, לא, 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 רגע, לא, לא, אני מסביר את זה ברצינות, זה לא מצחיק. לוקחים תהליכים שעושים אותם באופן בלתי מודע, כמו לדוגמה ללכת לאכול. למה אתה הולך לאכול? כי אני רעב. למה זה? כי כואב לי. מה יש מאחורה? מה יש בתת מודע שלך מאחורה? כי כואב לי, כי אני רוצה, מה יש מאחורה? לוקחים תהליכים שנראים ברורים מאליהם. מתחילים להיכנס פנימה, רגע, למה אני רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? פנימה, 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 פנימה. פתאום מתחילים לקבל שכר חורות. רגע, איך יכול להיות? אז למה אני רוצה את זה? למה אני לא רוצה? מה אני רוצה? אני בכלל רוצה, אני לא רוצה. מתחילים לבלבל. וכשמגיעים לכלכלית, או, עכשיו הבנו את כל הסיפור. זאת אומרת, פשוט לוקחים תהליכים וחוקרים את הלא מודע על ידי שאלות. על ידי שאלות. עכשיו, יש שתי סוגי שאלות. יש שאלות פילוסופיות. בוא נדון ברמה הפילוסופית מה רצונות עשויים, שזה פילוסופי. ויש שכואב לך פיזי בגוף, פיזי כואב לך בגוף, ואתה שואל את עצמך, למה אני לא רוצה את זה? זה ממשי. אוקיי. ואם אתה עושה את זה בממשי, אתה גם חווה את התשובה בממשי. למה התחקרתי והגעתי למקומות שאני מרגישה כלום? מה זאת אומרת? לא יודעת איך להסביר כלום. אם חווית אותם, אז בעצם היית צריכה לשמוח מזה. כן, זה בסמך. זה בסמך. רק? אם זה רק משמח, לא היית שואלת מה לעשות. אתה רוצה שאני אתאר את זה, זה דחי וצחוק ביחד. מבחינתי, מהמקום שאני יודעת להסביר. תראי, בסופו של דבר, השאלה היא, ביום יום, כמה את חובה שהרצונות שלך מחויבים וכמה את חובה שהם אפשריים. אם באמת חווית, ראית שאת לא רוצה כלום, בתוכך, אז במילה כל החיים על זה אפשר להיות משחק עכשיו. יכול להיות שזה משחק רציני. אבל זה עדיין משחק. אבל השאלה היא את מול עצמך, מול עצמך, כמה את חובה שהפחדים הכי גדולים שלך הם משחק. כמה את חובה שהכאב הכי גדול שלך הוא משחק. אם אני רוצה, אני בכלל רוצה את הכאב הזה, אני בכלל רוצה שזה יחב לי, ואני בכלל לא רוצה כלום. כמה באמת חובה את זה? אני חובה את זה. כשאני רוצה משהו, אני חובה שאם יש פחד, זה משהו שאני רוצה. אוקיי. השאלה היא עד כמה? קיצון. 100%. קיצוני, המקומות הכי קיצוניים שלי. זאת אומרת, החיבור הוא יחסי. תסבירי. זה מה שאת שואלת, עזר לחבר את זה יותר? כן. הבנתי. איך להיות בטוחה שבאמת כאילו אני חווה את זה, כי אני מרגישה את זה. הבנתי, אז בוא נחזור צעד אחד אחורה. איך חווית את זה בפעם הראשונה? אוקיי, בוא נסביר את השאלה. היא התבוננה פנימה. ראתה שהיא לא רוצה כלום, חוותה בכי וצחוק וכו' וכו'. עכשיו היא שואלת איך חווים את זה ככה, 100%. בסדר?
איך חווית את זה בפעם הראשונה? מה גרם לך לחוות את זה בפעם הראשונה? מצאתי... כאילו, איך בפעם הראשונה הגעת לשיגעון הזה? חקרתי רצון עד הסוף, אני חושבת שיודע עד הסוף, עברתי דרך של זה. חקרת רצון עד הסוף? כן. זאת התשובה לשאלה שלך. קחי עוד רצונות, תחקרי אותם עד הסוף, ככל שתעשי את זה יותר פעמים, אז תהיה יותר משוכנעת. איך לומדים לדבר בצרפתית? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ומסור לדבר בצרפתית. סנרלי סוג של שחרור, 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 חופש, משהו כזה. חופש, כן. שחרור מהעבדות של השכל. למרות שגם כדי לחוות שחרור, גם צריך שכל. כן, שכל בכלל, גם לא חווים שחרור. מסכימה איתי או לא מסכימה איתי? מי שמח שיש שחרור? השכל. אם אין שכל בכלל. אז זהו, אני מרגישה שהשכל הוא המגיב. התשובה לשאלה שלך היא פשוטה. את מה שעשית, לעשות עוד הרבה פעמים, הרבה יותר חזק, הרבה יותר מהר, הרבה יותר אינטנסיבי. מה יקרה בסוף? מי יודע מה יקרה בסוף? יתפוס מעגל. אוקיי, שאלות על הנושא? כן. כן. כשהוא רוצה לעשן, למה הלא רוצה שאילו לא מסרס לו את זה? איך? הוא שואל, כשאתה רוצה לעשן, אז למה הלא רוצה לעשן? לא יותר חזק. לא הורס לך, אתה רוצה. שאלה. תשובה, הורס לך אתה רוצה, למה אתה אפילו לא נהנה ב-100% או משהו? כי אתה תמיד רוצה להם, אתה הלכך. למה אני נהנה? לא, למה בכלל משהו? רבי נחמן אמר פעם שמי שיש לו אמונה באלוהים זה טוב. למה? כי יבוא יום שבכל מקרה אתה תצטרך לחזור בתשובה על כל העבירות שלך. אלא מה? שאתה תצטרך לסבול כפי כמה שנהנית. כמה שנהנית מהעבירה, עכשיו אתה צריך לסבול. עכשיו הוא אומר, אם מלכתחילה שהיית קטן חינכו אותך להאמין באלוהים, אז אתה אף פעם לא יכול ליהנות מהעבירות. כי תמיד אומר, אולי אלוהים יעניש אותי, אולי אלוהים יעניש אותי, אבל אז זה חוסר לך שכשתרצה לחזור בתשובה, אז אתה גם לא צריך כל כך לסבול, כי לא כל כך נהנית מהעבירות, כי כל הזמן עליך איסור המצפון, אולי אלוהים יעניש אותי. אז מה אתה אומר בזה? אני רק מספר לך, שתדע. והוא אומר שיש רשעים שלא מצליחים ליהנות מהעבירות, כי כל הזמן אומרים, אולי אלוהים יעניש אותי. אז מה שהם עושים, הם מנסים להתכחש בתוכם לאלוהים, אז אומרים, אין אלוהים, אין אלוהים, אין אלוהים. חוזרים על זה הרבה פעמים, והם לא מצליחים, כי כלומר, ואולי אלוהים אני שותה, אולי אלוהים אני שותה. רגע, רגע, ואז הוא אומר, ואז הם בסוף, אחרי שהם הרבה שנים מתאמצים להגיד אין אלוהים, אומר, בסוף הם מצליחים להגיע שאין אלוהים, אבל אז מה שקורה בשנייה שהם מצליחים להבין שאין אלוהים, באותה שנייה הם מתים, ואז הם פתאום רואים את האמת. שיש אלוהים. הוא לא אמר מה האמת, הוא לא אמר מה זה, אבל סתם, מה זה בא להגיד? מה זה אומר באנלוגיה אלינו? אתה אף פעם לא נהנה ממה שאתה רוצה, כי אתה תמיד רוצה גם את ההפך. ואם אתה תנסה להשתחרר, אבל אתה אומר, לא, אני רוצה פעם אחת ליהנות ממשהו בלי לרצות את ההפך, אז אתה תגיע לקצה, אתה פתאום תרצה את כולם ביחד. משהו כזה. מצד שני, גם דתי, הוא אף פעם לא נהנה מהמצוות. כי הוא אומר, ואולי אין אלוהים, אני סתם בזבז את הזמן. נכון, זה גם יכול להיות הפוך הרי. לא, רבי נחמן. ואז הוא אומר, לא, אני אכריח את עצמי שיש, אני אגיד שיש, יש, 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 ואז הוא מגיע למסקנה שיש, אז הוא מת ורואה את האמת. הרבה פעמים הוא אומר על רבי נחמן מה הוא אומר, הוא אומר כזה, הוא אומר כזה. יש פה שכל, יש פה אנלוגיה. מה שאמרת היום, לא אמרת לנו שרבי נחמן אמר על היום. הנה, הייתי חוזר את שבוע מזמן כבר. כל מה שאמרתי עד היום, רבי נחמן אמר. אז הנה הוא אמר, במקום שתעשו את כל הפעולות ותחפרו ופה ושאו זה, זה. תחזרו בתשובה. אבל מה של לעשות? טוב, לא משנה, נו, כן, מה אתה אומר? רגע, לא, הוא שאל עוד שאלה מקודם. נו. אז בוא קודם, אז אוקיי, תשאל, תשאל עוד פעם. יש לי איתה, שהוא בא לעשן, שהוא רוצה לעשן, אם יש בתוכו לא רוצה, אז אסור לסרס לו את הרצון. מסרס באופן יחסי. לא, כי הוא גם רוצה. כן, זה בא אחד המזווה. רגע, תנו לו לדבר. הוא לא רוצה. נכון, אבל הוא גם כן רוצה. אבל הוא לא רוצה, אז שיהיה... שיהיה מה? אסור לא רוצה לעשן, אבל... אם הוא היה לא רוצה, אתה אומר, אבל למה הוא לא רוצה? אבל יש לו רצון כן רוצה. פחות יהיה קיזוז. אז יש קיזוץ, למה הוא לא מעשן יותר? כי הוא
איך הוא יישן פעם? אני יכול לשם כל הזמן. אתה שואל שאלה אחרת, אתה מנסה להבין מי מחליט בסוף, מי מחליט. מי מחליט איזה רצון להגיד לסכת? מי בסוף מחליט, מי מחליט? השכל, לא? מי מחליט לשכל, איך להחליט? לפי מה השכל מחליט? אם הוא בו זמנית מבין במאה אחוז שזה טוב להשם, במאה אחוז שזה לא טוב להשם, במאה אחוז שזה לא משנה, אז איך הוא בסוף מחליט? תשובה. כן. אחרי הפסדה. למה דווקא אחרי, פעם אני רוצה זה, פעם אני רוצה זה? תשובה. שבוע הבא, אל תגידי שבוע הבא. גם בשבוע הבא היא לא שבוע. הלאה, מה, אוקיי, מה התשובה? אז מה התשובה? אז אני מסביר אלף אלפי פעמים. השאלה הזאת, יש רק דרך, רק פתרון אחד, להבין שאין שאלה. אם תבין את כל מה שאמרתי עד עכשיו, אז לא תהיה לך שאלה. אבל תשובה אי אפשר להבין לך. לא היה לי שאלה ואני עדיין יעשן ולא היה לי שאלה. אין איזה תשובה מוחלטת. יכולת לך מלא תשובות, אבל אני לא מוחלטת. סתם תשובה. סתם תשובה. לפעמים אני כן רוצה ומאשר. זה לא תשובה מוחלטת, תשובה יחסית, אבל... אני אגיד לך. אני אגיד לך, לפי התחושה שלך באותו רגע. יש תחושה? יש לך גם מה אני רוצה. כן, התחושה. אבל התחושה חסויה. התחושה? הדמיון שלי, לפני זה אני מדבר. ומי מחליט מה תהיה התחושה? הרצון. מי מחליט מה הרצון? התחושה. נות משפט ואני אעזור אותך. נו. שמתי לב. עכשיו תגידו, לאף אחד לא מחליט. אז אם אף אחד לא מחליט, אז למה יש שינוי? לא אמרתי את זה. לבוא מתחכם ויאמר, אולי אף אחד לא מחליט. עכשיו אני לא מתחכם. אם אף אחד לא מחליט, אז למה זה משתנה כל הזמן? טוב, הבנו כבר שהרוצה להשם ניצח, אז למה פתאום הפסקת? אני מדבר רק על הרצון הזה. אני מחדד פה שאלה עכשיו. יש פה עוד שאלה. בוא נניח שיש 100% רוצה להשם, 100% לא רוצה להשם. אוקיי. ואז בדרך לא דרך, אחד מהצדדים ניצח. למה? לא יודע למה. למה? ככה. רגע, אבל יש פה שאלה, אבל יש פה שאלה רצינית. אם הוא ניצח סתם ככה בלי סיבה, אז למה הוא פתאום נפל? למה הוא השתנה? אתה אומר, אוקיי, למה הוא ישן ולא לא ישן? כי הישן יותר חזק. אוקיי. אז למה פתאום בשעשב הוא הפסיק לשן? מה קרה? כי הוא סביר. אתה אומר, לא, כי הוא לא, אבל הוא רוצה להשם. הייתי רעב, אכלתי, סביר. אתה רוצה להיות רעב ורוצה לצבע? גם וגם. הנושא פשוט, כשכוח אחד מתגבר על השני, זה אומר שהכוח שמתגבר הוא המחויב. אז אם הוא המחויב, איך הוא משתנה? למה הוא מתגבר בכלל על השני? בוא נניח שהוא יתגבר כי הוא אלוהים, הוא ניצח, עשה ועדת עדיין ניצח. אוקיי, אז למה נפלת בו? מה השתנה מהרגע הראשון? אני אגיד לך. לפי מי, לפי איזה, עכשיו בוא נעשה, מלאם זה בקצב קבוע, אבל זה גם לא בקצב קבוע, זה פעם ככה, פעם ככה. אז הנה תשובה, תשובה, אני אגיד לך תשובה, תשובה ממה שאני ראיתי, מה שאני מכיר את עצמי, מה שאני מכיר את עצמי. לפני כל פעולה שאני עושה, אני קודם כל מדמיין אותה, ואז אני אומר לעצמי, טוב או לא טוב, רוצה או לא רוצה. ולפי מה אתה מחליט אם זה טוב או לא טוב, רוצה או לא רוצה? מדמיין את זה, חווה את זה כאילו אני חווה את זה באמת. מי מחליט לך מה אתה חווה? בו זמנית אתה יכול לפרש את זה לטוב ולרע. נכון? ביחס למה זה? התשובה שלי לשאלה היא שהתשובה כרוכה בהבנת השאלה. מי שרוצה להבין את התשובה יותר טוב, צריך להבין את השאלה יותר טוב. כשאתה תבין את השאלה ב-100%, זאת התשובה. התשובה תמונה בהבנת השאלה. בוא תנסה להבין את השאלה יותר טוב. רגע, מה בדיוק השאלה? למה זה שאלה? מה קשה לי פה? תגדיר לי את השאלות. איך אתה מחליט? לא, איך אתה מחליט? זו שאלה יותר קשה. יש פה שאלה יותר קשה, איך בכלל יכול להיות רצון? אם רצון, עם ההפך שלו, אז איך הוא יכול להיות קיים? שאלה לא פנים אם מחליט, איך הוא בכלל יכול להיות קיים? כי המילונים שונים כל הזמן. זה אמרתי בגלל שאימן לו, מה זה פיה? איך בכלל קיים משהו, השאלה המהותית זה איך בכלל קיים משהו, אם כל דבר עשוי מההפך שלו. גם ההפך שלו. שאני נכנס... לא אמור להיות כלום, אבל כן היו כלום. כשאני נכנס לאינטרנט, למשל, באינטרנט, במהות שלו, יש את כל המידע שיש בעולם. שיש רצון לסוג של מידע, הוא עולה למסך. וברגע שהוא עולה למסך, מי מחליט מה תרצה, אבל? או, אז מי מחליט מה אני רוצה? מה את רוצה לשאול? אני מחליט מה אתה רוצה. הלאה, זו התשובה. אם יש... מי מחליט לי מה להחליט מה אתה רוצה, אתה. אם יש שלושה דברים, רוצה, רוצה, לא רוצה? זה לא משנה. אז אם אני בוחרת שאתה? זאת אומרת, אז... לא היית פה עכשיו. לא, אני לא מבינה את הנושא הזה. גם אני לא מבינה את הנושא הזה.
אין שאלה, מבינים אין שאלה. לא, לא נתן לי תשובה בסדר. זה לא מכמי אין שאלה, יש שאלה, יש שאלה. רבי נחמן הסביר, הנה בוא נקרא לכם, בוא נקרא לכם ציטוט מרבי נחמן, במקרה... עמוד 37, פסקה 8, אוקיי, ספר ליקוטי מורן, חלק א', תורת המחדל, זה עובד ככה. אוקיי, למה אלוהים ברא את העולם? אז הוא מסביר, אתה יודע למה הוא ברא את העולם? מסביר. כי השם התברך, מחמת רחמנותו ברא את העולם. מה זה רחמן? הוא היה רחמן. למה? כי רצה לגלות... ששש, אני עכשיו קורא טקסט, אני מקריא מה כתוב. כי רצה לגלות רחמנותו, אלוהים היה רחמן. כבר אני רוצה להראות למישהו שאני רחמן. מה נעשה אם לא היה ברא את העולם? מי היה מראה רחמנותו? איך הוא יכול להראות שהוא רחמן? ועל כן ברא את כל הבריאה, את כל הבריאה, מתחילת האצילות, עד סוף נקודת המרכז הזה בעולם הרשמי, כדי להראות רחמנותו. אז הוא היה פשוט גם מההתחלה. עכשיו, וכאשר... שנו לי לקרוא עכשיו. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לברוא. אלוהים לא יכל לברוא את העולם. הנה, עכשיו התחלנו להיכנס לבעיות של אלוהים. למה זה יצא לא מוצלח? תבינו למה. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו. לא היה לו איפה לברוא את העולם. למה לא היה איפה לברוא את העולם? מחמת שהיה הכל מסוף, כי היה רק אלוהים. אם יש רק אלוהים קיים, הוא אומר, טוב, אני בורא את העולם, אבל איפה? רק אין לי פה מקום פנוי. צריך מקום, נגיד, אוקיי, זה אני, זה העולם, אבל איפה אני יכול למצוא מקום לעולם? על כן, אז מה עשה אלוהים? אז איך הוא ברא את העולם בכל זאת? צמצם את האור לצדדים. הוא אמר, טוב, בוא נצמצם את עצמי. איך צמצם? צמצם. ועל ידי הצמצום, אז זה נעשה חלל פנוי, ובתוך החלל הפנוי תבואו כל המי והמידות. והחלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם, כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום בריאת העולם. עכשיו תקשיבו לציטוט הבא. וזה הצמצום של החלל הפנוי. זאת אומרת, תסתכלו טוב טוב. לפני כן, וזה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם, כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם. עכשיו ראינו שבכל תהליך יש תהליך של צמצום. כל תהליך הוא צמצום. לקבל החלטה זה לצמצם. נגיד אני רוצה את זה, נכון, עכשיו משהו לצמצם, אני רוצה משהו לצמצם, נרגיש לצמצם, כל דבר זה צמצום. עכשיו, וזה תמיד צמצום מתוך אין סוף, כי אין סוף אפשרויות, זה אני רוצה. אין סוף אפשרויות מה להרגיש, זה אני מרגיש. אין סוף, זה... עכשיו, ובלי הצמצום הזה אי אפשר לברוא את העולם. אם אתה כל הזמן תרגיש הכל, אז אתה לא, אז אין לך, כי אין ממשות. עכשיו, רבי נחמן אומר ככה, וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג. כי אם לעתיד לבוא, אתה לא יכול להבין ולהשיג בתפיסה שלך את הדבר הזה, רק בעתיד לבוא. בעוד 726 שנה. עכשיו, אם לעתיד לבוא, כוונה כשעבר משיח. או בעולם הבא. למה? כי צריך לומר בו שני הפכים, יש בהם. למה אי אפשר להבין את זה רק לעתיד לבוא? השאלה גם למה לעתיד לבוא כן אפשר להבין את זה. אבל הוא מסביר, כי צריך לומר בו שני הפכים, יש ואין. איפה הוא? הנה, כתוב, הנה. כי צריך לומר בו שני הפכים, יש ואין. כתוב בספר. כדי להבין, אי אפשר להבין איך נוצר הרצון, כי זה פרדוקס. כי אם אתה אומר יש רצון אחד, איך יש שניים? ואם יש שניים, איך יכול להיות שזה בא מאחד? למה? כי החלל הפנוי הוא על ידי הצמצום. שכביכול צמצם אלוקותו, ואין שם אלוהות כביכול. כאילו, תראה, כי החלל הפנוי, בוא נחליף את זה, כי הרצון המוגדר הוא על ידי הצמצום, שכביכול צמצם אלוהותו משם. מה זה צמצם אלוהותו? צמצם את האינסוף. זאת אומרת, את הרצון האינסופי, צמצמת לרצון אחד. ואין שם אלוהות כביכול. ואתה לא באמת רוצה רצון אינסופי. כי אם לא כן, אינו פנוי והכל אינסוף, ואין מקום לבריאת עולם כלל. אבל באמת לאמיתו, הנה זה הפואנטה, אבל באמת לאמיתו, בוודאי, אף על פי כן, יש שם גם כן אלוהות. אבל למרות שאתה רוצה דבר אחד, אף על פי כן, בו זמנית, אתה גם רוצה אינסוף רצונות מנוגדים. כי בוודאי אין שום דבר בלעדי חיותו, כי לא יכול להיות שקיים רצון שהוא לא עשוי מהרצון, ממנו פלוס הרצון ההפך שלו. ועל כן אי אפשר להשיג כלל בחינת החלל הפנוי עד לעתיד לבוא. והוא אומר ככה, ויש שני מיני אפיקורסות, יש שני מיני תסביכים, שבא מחוכמות חיצוניות, ויש אחד אפיקורסות שיש תשובה, עכשיו אני כבר מדלג קצת, כן, לא, זה טקסט ארוך, הוא אומר, אבל החוכמה הזאת, מי שנכנס לשם אין לו זה, יש, אבל יש עוד מיני אפיקורסות, אין לו מה? אין לו תקנה, אי אפשר למצוא לזה תשובה בשכל.
אבל יש עוד מן אפיקורסות, והן החוכמות שאינן חוכמות. הוא אומר רבי נחמן, למרות שזה נראה לך השאלה הכי גדולה שנתקלת אי פעם, וואו, איזה חוכמה אלה של החכמן. הוא אומר, זה חוכמות שאינן חוכמות בכלל, זה בכלל לא חוכמה, זה כאילו אפילו שאלה אין פה בכלל. אלא מחמת שהם עמוקים והם משיגים אותם, ומחמת זה נראים כחוכמות. בגלל שאתה לא מבין, אתה אומר, וואו, איזה פרדוקס, זה לא יכול להיות, איזה... אתה לא מבין, זה... כאילו זה... אין אפילו, זה כל כך פשוט שאפילו שאלה פה אין. הוא אומר, כמו לדוגמה, כמו למשל, כשאחד אומר סברה, שקר, בגמרא, כשאחד לוקח גמרא ומפרש פירוש של שקר, ומחמת שאין למדן ליישב הקושייה שבאה לידי סברה זו, זאת אומרת, אם שאחד לומד גמרא, הוא מפרש את הגמרא לא נכון, ואז פתאום יש לו איזו שאלה. אז הוא אומר, בגלל שאין אף אחד שיסביר לו שהוא משקר, שהוא מבין לו נכון, על כן נדמה שאמר סברה וחוכמה גדולה, הוא אומר, מה אני הצלחתי להוכיח שהגמרא טועה, למה? הוא לא הבין בכלל מה כתוב שם, כמו היה אחד קודם, לא הבין אותי. מה, אתה בכלל לא מדייק, אתה לא זה. אבל אז לא הייתי פה כדי להסביר לו מה התכוונתי. אף שבאמת... אני תפסתי אותו, אני ראיתי, הם לא קלטו, אני קלטתי את המניפולציה, היה פה כשל לוגי. זה פרשנות של זה או שזה... תראה, בלי שתראית, תראה, אחר נסביר את זה. תראה, מי שקורא את זה לא מבין את מה שאני הסברתי מתוך זה. זה פרשנות של הספר או שזה ככה הוא כתב? תראה, יש, אני אומר לך מה כתוב, ומחמת שאין למדה ליישב הקושייה שבא לידי סברה זו, על ידי זה נדמה שאמר סברה וחוכמה גדולה, אף שבאמת אינו סברה כלל. הוא אומר, כן, יש כמה מבוכות וקושיות אצל המחקרים, אלה שחוקרים את הנושאים האלה, שבאמת אינם שום חוכמה, והקושיות בטלים מעיקרה. באיזה שפה זה? בחצי ארמית, חצי עברית. והקושיות בטלים מעיקרה. מה זה נקרא קושיות בטלים מעיקרה? הוא אומר, מלכתחילה בכלל אין שום שאלה. זה לא מה התשובה. אתה לא מבין שאין שאלה? כאילו, מה נסגר אתך? אין פה שום שאלה בכלל. אך מחמת שאין בשכל האנושי להשוואה, מאחר שמה לעשות, יש לך שכל אנושי, והשכל האנושי שלך כמה שוחרם לא מצליח להבין את זה, על ידי זה נדמים מחוכמות וקושיות. ובאמת, אי אפשר ליישב אלו קושיות. כאלה הוא קושיות של הפיקור של דוזות, באים מחלל הפנוי, אשר שם בתוך החלל הפנוי אין שם אלוהות, ועל כן אלו קושיות באים משם, אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה. כי אם היה מוצא שם את השם יתברך, אם כן לא היה פנוי, הוא אומר שלמזלך אתה לא יכול למצוא שם תשובה, כי אם אתה תמצא תשובה אתה לא תוכל להיות קיים. כאילו, כדי להבין את זה, אתה צריך שכל שיכול לתפוס שני הפכים, ואם אתה השכל שלך יתפוס שני הפכים, אתה לא תוכל להיות קיים. אם תתגלה... כאילו, למזלך אתה לא מבין את התשובה. נו, אז מה העניין פה? אבל, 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 וכו', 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 והוא אומר שמחלוקת זה מבחינת בריאת העולם, כי בלי מחלוקת אין אי אפשר לברוא את העולם, ולכן צריך לעשות מחלוקת ולהפריד, וכו', וכו'. הוא אומר, אבל, ודע, שעל ידי הניגון של הצדיק, שהוא מבחינת משה, הוא מעלה את הנשמות מן האפיקורסות הזאת של החלל הפנוי שנפלו לשם. הוא אומר שיש ניגון של אחד צדיק שקוראים למשה, ולצורך העניין לא קוראים למשה. כי אני משה בלי שיקראו לי משה. מי אתה? אני, כן, אני. אמרת לו את האלוהים, תחליט. אני באתי לבוא ולא אמרת את האלוהים. תקשיב עכשיו טוב. תקשיב טוב. תקשיב טוב. ודע. שעל ידי הניגון, הניגון של הצדיק, לא על ידי המילים של השיר, על ידי הניגון של הצדיק, שהוא בחינת משה, אני תכף אסביר מה זה אומר הניגון. הוא מעלה את הנשמות מן האפיקורסות הזאת של החלל הפנוי. ולפני כן הוא כותב, הוא אומר, ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה, כי אסור להיכנס לשם, לשאלות האלה, כי אם מישהו בבחינת שתיקה, בבחינת משה. רק למשה, שהוא יש לו דבר שנקרא שתיקה, שזה כאילו שכל כל כך גדול שאתה לא יכול להסביר אותו, אז אתה שותק, רק הוא יכול להיכנס לשם. והוא אומר, ועל ידי הניגון שלו, אתה מעלה את הנשמות מן האפיקורסות של החלל הפנוי. מה זה אומר? זה אומר שאני... מהיום שהתחלתי לדבר, עד הסוף, שנפסיק לדבר מתישהו, אולי גם זה יקרה, אז אני מדבר הרבה דיבורים על זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, אבל יש משהו שהוא הניגון של מה שאני מדבר איתך. בפנים. הניגון, הניגון, כאילו פעם אחת אני אומר לך ככה, פעם אחת אני אומר לך ככה, פעם אחת אני אומר לך ככה, אבל יש פה ניגון, ניגון, משהו כאילו... בסיס. ניגון, הכוונה, מה המסר התת-קרקעי, המסר התת-הקרתי, כאילו שזה ניגון, איזה מסר לתת מודע, תקשיב.
מסר מסוים. שלא משנה מה אתה אומר, זה כבר לא משנה מה אתה אומר. אה? מי קולט אותו את המסר הזה? אתה תמודה שלך. רבי נחמן פעם אמר לרבי נתן, אמר לו, רבי נתן אמר לו, אני לא מבין את מה שאתה אומר. אז אמר לו, תשתוק, אל תפריע לנשמה שלך להבין אותי. כאילו, עזוב, מי חמד, אתה בכלל חושב שאני מדבר אליך, מה הסיפור שאתה תבין אותי? אני מדבר לתת מודעה שלך, ותת מודעה שלך מבין טוב טוב. אל תפריע לתת מודעה שלך להבין אותי. אוקיי, בכל מקרה ככה, כי דע, שכל חוכמה וחוכמה שיש בעולם, יש לה זמר וניגון. והוא אומר, ואפילו חוכמת האפיקורסות יש לה ניגון מסוים. וכולי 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 וכולי, והוא אומר בסופו של דבר שעתיד משה לשיר לעתיד לבוא גם כן, יש איזה שיר מסוים ששרים אותו, זה סוג של ניגון מסוים, ומי ששומע את השיר הזה על ידי הניגון של הצדיק, על ידי זה עולים ויוצאים כל הנשמות שנפלו בתוך האפיקורסות. למה? כי ניגונו בבחינת ראש אמונה, אמונה העליונה על הכל. שעל ידי הניגון והאמונה הזו נתבטלים כל האפיקורסות ונכללים ונתבטלים כל הניגונים בתוך הניגון הזה וכו' וכו'. איזה שאלה? אמונה? אמונה. למה אמונה? ורבי נחמן אומר, ולמה קוראים לזה אמונה? כי בגלל שאתה לא מבין את זה קוראים לזה אמונה. אם היית מבין את זה, אתה אומר, זה בגיוני. אתה מאמין שאתה רוצה להשם. אני מבין שאני רוצה גם וגם. לא רוצה להאמין. אני מבין שאני רוצה גם וגם, ואני מאמין שאני רוצה. אצלך זה הפוך. אתה מבין שאתה רוצה, ואתה מאמין שזה גם וגם. אתה מבין את הכוונה? למה? אני יודע שזה גם וגם. במאה אחוז חווה את זה? אז איך אתה מאשר? זה איך אתה מאשר? גם וגם, 50-50, זה לא 100%. לא, לא, גם וגם של 100%. טוב, עכשיו תקשיבו עוד משהו מעניין. ויבוא משה אל פרעה, הוא בחינת לעתיד לבוא, כי מחר לקבל שכר. היינו בחינת קיבול השכר לעתיד לבוא, ואז הבינו בחינת החלל הפנוי, איך אפשר להיות שבאמת יש מלאות, אף לפי כן הוא חלל פנוי. תקשיבו טוב. אתה שומע גם אתה? כל בגלל שכר. וזה, תתרכז, וזה בעצמו הקיבול שכר. רבי נחמן אומר, אתה רוצה לדעת איזה שכר יתנו לך לעתיד לבוא, אם תהיה לטוב? וזה בעצמו הקיבול השכר. כי עיקר קיבול שכר לעתיד, לעתיד הוא שישיגו השגות ויבינו מה שהיה אי אפשר להבין בעולם הזה. רבי נחמן אומר, עכשיו במילים אחרות הוא אומר, אתה יודע מה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך פעם? הכי טוב שפעם אחת תבין איך את הפרדוקס הזה. אומרת, בן אדם קם בבוקר, רודף אחרי מטרות, אני רוצה זה, רוצה זה, רוצה זה. רבי נחמן, מה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך בחיים? שתבין משהו. אם תבין, איך יכול להיות שמתוך רצון שווה נוצר שניים? זהו. קיבלת את השכר של העתיד לבוא, כאילו שאין מעבר לזה. עוד פעם, הפוקוס פה, רבי נחמן מסביר, שכל השכר על העתיד לבוא, כל השכר לעתיד לבוא, זה ההבנה של הדברים שאין שום אפשרות להבין אותם. ואיך, שתבינו, כי בן אדם אמר, טוב, מה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא יהיה אוכל, לעתיד לבוא יהיה משהו. אבל לא, אתה יודע, אתה יודע מה בסוף תקבל, מה בסוף אם יהיה לך זכות, מה בסוף ייתנו לך? ייתנו לך להבין למה אתה רוצה משהו. או איך יכול להיות שאתה רוצה משהו אם אתה רוצה את ההפך שלו. אם אתה תבין את זה, זהו. וזה השכר האולטימטיבי. ואחרי שתבין את זה מה יקיע, אחרי זה אתה תבין את זה עוד יותר טוב, רק קבל שכר יותר גדול. ואיך תבין את כל זה? על ידי, אז יתגלה הניגון והזמר של ראש אמונה, ועל ידי יתבטלו כל האפיקורסות. יש ניגון שאתה שומע עוד הרצאה, עוד הרצאה, עוד מאמר, קורא, מעמיק, חופר.